צריך לספור את המספרים, רגע, צריך לספור את המספרים מי עומד מאחורי מי ולהגיד את המספר. בסדר, תתחילי, 20 שניות. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, נו, 5 שניות. 4, 5, 6, 3, 14 למספר. 2, 1, צאו לדרך, התחלתי את הזמן. קדימה, התחלתי את הזמן. יאללה, 1. הנה 2. 2, 3. 4, שם, פה הראשון. תחפשו את שלכם. 5, 6, 6, 7. 7 פה. 7, נו, סדרו. 8, 9, 10, 10, איפה 10? 10, נו. 10. 12, 13, 14, 15, איפה? שם על הלבן. 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21. נו יאללה, 22, 23, 24, 25, 26, 28, מישהו מוצא 29, נו פה, 32, לא רצינו לפי המספרים שלנו, אבל בסדר. 57 שניות, הלאה, 10. יפה. קדימה, אמרנו חצי דקה, קדימה, קדימה, מי שלא הבין, אנחנו נסביר לו עוד. קדימה, הלאה, 10, 2, 3. הלאה, ספור לנו, איפה הוא הבין? כן, פה, 7. 8. בואו לפה, בואו לפה.